את צריכה להיות שמחה, להיות מאושרת, להוריד דמעות משמחה, לא להתפלל על צרות. את צריכה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותך ללכת בצניעות, שעוד מעט אוטוטו אני יכול להסתכל על השעון ולהגיד לכם שזה אוטוטו. רבותיי, שרה תקבל אותך, רחל תקבל אותך, רבקה אימנו תקבל אותך, אבל רבותיי יקרים, אותם בנות שהלכו בפריצות, מי תקבל אותם? איזה בנות יקבלו אותם? למה המשיח מתגבוה מזמן אמור להגיע? למה הוא מתעכב? כי הקדוש ברוך הוא רחמן, הקדוש ברוך הוא רואה אותו ורואה אותו ורואה אותו, והקדוש ברוך הוא בוכה, אומר איך אני אחכה? למה הילד שלי יהיה בגיהנום? אני אחכה לו שיחזור בתשובה. והוא רואה את כל הבנות, הוא רואה את כל הבנות איך הן הולכות, הוא רואה אותן איך הן הולכות, הבנות שלו הולכות ככה בפריצות, הוא יודע איזה גיהנום הם ילכו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אז הוא מעכב את המשיח. למה? תחכו עוד טיפה, תחכה המשיח, תחכה אולי תחזור בתשובה. את ביתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז ממי את מתביישת? את הרי בת מלכו של עולם. רבותיי, אנחנו צריכים לשבת ולבכות. על מה? לא על המצב של היום, על זה שהתרגלנו שההולכות בלי בגדים. רבותיי, אנחנו צריכים לשבת ולבכות שהתרגלנו ללכת בלי בגדים. היום הולכות ככה חופשי. התרגלנו שאישה הולכת ערומה. רבותיי, אתה הולך אשת איש בים, אתה רואה מה שבעלה רואה. רבותיי, אתה רואה מה שבעלה רואה. אנחנו מטומטמים, אנחנו משוגעים. רבותיי, גופייה זה היה חלק תחתון, הרי רק על זה צריך לשבת ולבכות שאני עומד פה בבית כנסת, ובמקום לדרוש דברי תורה, דברי הלכה, דברי גמרא, במקום זה אנחנו צריכים לדרוש ולבקש מהאנשים שיתלבשו בצניעות. רבותיי, מי האמין? אם הייתי בא לפני 100 שנה לפורת יוסף בעיר העתיקה והייתי אומר לרב סלמן מוצפי, והייתי אומר לרב עזרעתיה, והייתי אומר לרב כדורי, אתה יודע מה אני הולך לדבר? אני הולך לדבר שנשים יפסיקו ללכת עם תחתונים ברחוב, על זה אני צריך לדבר. הם היו מזדעזעים, לא היו מאמינים. רבותיי, אנחנו צריכים לשבת ולבכות. חסיד של חב"ד, הוא נמצא עד היום בקריית ארבע, אפשר לשאול. הוא מקבל טלפון, הודעה בטלפון, בקריית ארבע נשרף בית. הוא אחרי 2 דקות מקבל טלפון מאשתו, אומרת לו מושקה נשרפה, הבת שלו. הוא נוסע ואיך מתפלל לשם. כשהוא הגיע לבית, ראה את הבית שרוף. בא אחד המכירים, אמר לו נכון שלא הצלתם אותה, אמר לו לא. התחבקו והתחילו לבכות. והוא מספר שהבת שלו בת 8 שנא אש, הייתה רואה נרות של שבת בורחת, מפחיד אותה אש, אבל שהיא עלתה בלהבות, אח שלה בן 16 אמר לה מושקה תורידי את הבגדים, הסמלה שלך עולה בלהבות ותנצלי. היא אמרה לו אבל אני לא אהיה צנועה. רבותיי, ילדה בת 8 אמרה אני אשרף אבל אני אשאר. רבותיי, פריצות, זימה, כבר תראו לאיזה מצב הגענו, באינקוויזיציה, בשואה, במסע צלב. בנות יקרות, האימהות שלכם,
האימהות שלכם, בנות יקרות, האימהות שלכם נשרפו ומתו על צניעות. עדויות, רבותיי, עדויות, דברים כתובים, מתו. אתם בלי אינקוויזיציה, בלי שואה, בלי כלום, הולכות ככה. רבותיי, גויים היו מכריחים אותם ללכת ככה. היא הייתה נרנזת לתוך אש, הייתה מתה בשביל צניעות. ואז בלי אינקוויזיציה, בלי כלום, הולכת כמו שהגויים האלה רצו, כמו שהמלאקים, כמו שהנאצים רצו, ככה את הולכת. רבותיי, אישה יקרה, אם את רוצה עולם הבא, אישה יקרה, אני מדבר אלייך כמו אח שאוהב באמת. אישה יקרה, את לא יודעת מה את עושה. רבותיי, אתם לא יודעים איזה סיפורים אני שומע. חוזר בתשובה, בשאלה, למה חבר? תגידי, את רוצה לטרוף את העולם הבא שלך בידיים? אם יש לך תקת בקונקון, היום כשהיא לא רוצה אותך, תלך מפה, לא רוצה קשר איתך. אם את רוצה את בורא העולם, ככה תגיד. אם אתה רוצה עולם הבא, תגיד לה היום שלום, להתראות, נגמר. קשה לא קשה, אין דבר כזה. אם היינו רואים בעיניים רוחניות, איך היא נראית? כמה שחור, כמה סטרה אחרה, כמה מלאכי חבלה, כמה גועל ותינוק וסירחון יש על האישה הזאת. היינו בורקים. אבל אם היית רואה אישה צדקת, שהולכת צנועה, צדקת, שיער אסור, כמה הולכת, כמה אור רוחני עליון, כמה השראת שכינה שורה על האישה הזאת, כמה מלאכי השרת שרים לפניה, מתקדמים לפניה. היית עושה הכל להתחתן. רבותיי, מה זה נשים? כל הכבוד לנשים. בת ישראל כשרה. אם את בת ישראל כשרה, תפרדי ממנו היום. תגידי לו, אני רוצה עולם הבא, אני רוצה להיות קשורה לקדוש ברוך הוא, אני היום עוזב אותך, אתה תחזור בתשובה. אתה רוצה להביא לך? אין דבר כזה. מתחתנים ואתה תהיה בן תורה, אתה תהיה בן תורה. רבותיי, אישה יקרה, כל הבית ספר שלך כולם באחד יורדים עלייך, אחד הולכת, מסכנה, גרביון, אם את סבתא לפני 1600 שנה, איפה את חיה? אבל אם את רואה את אלוהים, אם את רואה את אלוהים בעיניים, שום דבר לא. את כמו אני, את לא תראי כלום, את לא תספרי אף אחד. אם את רואה את בורא עולם, את תמשיכי הלאה. רבותיי, לא ראיתי אישה בעולם, לא ראיתי אף מלכה בעולם, מלכת אנגליה, מלכת זה, מלכת שבא, מה שתרצו, לא ראיתי בעולם מלכה שמתביישת בבגדי מלכות. רבותיי, איזה מלכה התביישה לשים כתר על הראש, איזה מלכה התביישה לשים את הגלימה, איזה מלכה התביישה ללכת עם שרביט. רבותיי, בנות יקרות, אתם הולכות עם בגדי מלוכה, סמלה וגרביון, אם זה בגדי מלוכה, כיסוי ראש לא פאה. איך נווד ביתי אומרת תמיד לנשים שהיא מחזקת אותם? את עגבניה או יעלום? הפירוש, עגבניה בסופר, כולם רואים אותה, כולם נוגעים בה, אם היא בשלה לא בשלה, מסתכלים עליה. אם את כל הזמן כולם מסתכלים עלייך, יודעים איך את נראית, אז כנראה שאת עגבניה. אבל רבותיי, יעלום הוא בתוך כספת, יעלום לא רואים אותו, יעלום לא כל מי שרוצה נוגע בו, רק הוא בבורסה נמצא בתוך כספת. יעלום זה דבר יקר. אם את יעלום, גברת יקרה, אף אחד לא יראה את הגוף שלך. אם את יקרה, אם את באמת מרגישה יקרה, אף אחד לא ייגע בך. רבותיי, בת ישראל יקרה, הייתה כאוניות סוחר, אישה שהולכת בצניעות, יש לה דגל שאני בת ישראל, הדגל של בת ישראל שהיא בת מלכו של עולם, זה הצניעות שלה.